אברהם אבינו, אומר המדרש, והאלוקים ניסה את אברהם. אומר המדרש, מה זה והאלוקים ניסה את אברהם? משל למה הדבר דומה? אומר אחד שמוכר קנקנים של חרס בשוק. אז הוא הולך עם הקנקן בשוק, יש לו קדים חזקים, אז הוא מקיש על הקנקן, פום, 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 דופק עליו. חבר'ה, תסתכלו איזה קנקנים חזקים יש לי. הוא אומר, תגיד לי, אותו מוכר קדים, אותו מוכר קנקנים, אותו מוכר קדי חס, שהוא עובר בשוק, איזה קדים הוא ייקח לדפוק עליהם? הוא ייקח את המחרבטים, שייתן לו מכה אחת ישבר? הוא ייקח את החזקים? אומר המדרש, זה בדיוק אותו דבר, שכשהוא רוצה לנסות מישהו, הוא לא יבחר איזה אחד יקבל מכה כולו, יתעקם לו. כמו אברהם אבינו, פום, פום, ואתה ידעתי כי יראה לו כמעט, ראיתם את מי ניסו? הייתם מזהורים, עוצמות, אחד בוכה שם, בוכה, גם כן מירושלים, מבית שתי בנים, אחד בן 18, אחד בן 13, רחם השם, שתי ילדים, בום, שנייה אחת הוא איתם בזה וזהו, בנו של העולם, רק אל תיקח לי את האמונה, את הבנים לקחת, את האמונה אל תיקח, אמונה זה הכל, ביטחוני בצורי זה אוצרי, זה השיר של הסטייפלר, רבותיי, ביטחוני בצורי, אנשים בתוך התופת, בתוך התופת, בתוך התופת, בתוך התופת הנוראה של הגרמנים עם מחשמם. לא ויתרו, נלחמו עד טיפת דם האחרונה. שמעו סיפור, אני חייב לספר לכם את זה. סיפור הרב זילברשטיין. אחד היה בשואה, 5 שנים, כאילו כמה שנים זה שרד שם, כמה שנים הוא היה בתוך השואה שם, בתוך התופת, ויום אחד מגיעות בעלות הברית, והוא שמר על עצמו ברמות שאין דברים כאלה, וקלה כבחמורה. אומר לו, עכשיו, הנאצי עם מחשמו, האס-אס, יודע, שעכשיו מגיעים כוחות הברית להציל אותם. הוא לוקח רובה מכוון ליהודי הזה בראש, אומר לו, תראה, אתה שמרת פה על המצוות בצורה, אני אומר לך, אני מעיד, אין דברים כאלה. קלה כבחמורה, לא נגעת, אני ראיתי אותך, עקבתי אחריך. אמר לו, אבל זה, אתה יודע למה? שמרת כי רצית להינצל. רצית להינצל, וזה שמרת. אומר לו, אבל עכשיו אתה יוצא לחופש. בוא נראה אם גם עכשיו אתה תשמור על התורה שלך. תאכל את החזיר הזה. אמר לו, תקשיב טוב. אם עד היום, בתוך התופת שלא ידעתי שאני אחיה מחר, לא אכלתי. עכשיו שאני יודע שאני יוצא, אני אוכל? תראה בי 700 כדורים גם אני לא אוכל. אני לא עובד אותך, אני עובד את האלוקים. בבקשה, תראה בי. אני פה לפניך. חזיר לאכול? מותר לאכול חזיר או אסור לאכול חזיר במצב כזה? אסור! מותר לאכול חזיר בפיקוח נפש. פה שגוי מצווה עליך לעבור על דת, וזה הכוונה שלו, אפילו מלך להחליף צבע של שוחים של נעליים אסור. תיהרג ואל תעבור. גמרא מפורש במסכת סנהדרין, ככה הלכה משוכנעו. תהרוג! ירה בו, הרג אותו. מה אתם אומרים? אללה חמש, כל השנים שאמר, מה נהיה? תקשיבו טוב. נולד לו, הייתה לו בת, נולד לו נכד. הנכד שלו, רבותיי, איש עסקים גדול בארצות הברית. הוא הולך בארצות הברית, יום אחד הוא נוסע, ואשתו מצלצלת אליו. אומרת לו, בעלי היקר, תקשיב טוב, לא הספקתי להכין אוכל, תעשה טוב, תקנה אוכל באיזה מסעדה, אוכל מוכן. הוא נכנס לקנות אוכל מוכן, עומד בתור, תור מלא תור, במסעדה, כל דבלות וטרפות. פתאום, באמצע שהוא בתור, הוא נזכר שסיפרו לו שסבא שלו נהרג על חזיר בשואה. אומר לעצמו, תגיד לי, אתה מטומטם? סבא שלך נהרג שזה, אתה קונה את זה ככה? הוא פתאום הרגיש כזה בושה, הוא הסתובב הלך הביתה, אמר, אני נשבע יותר בחיים, לא אוכל טרפה. קיצור בא הביתה, אמר את זה לאשתו, אמרה, לא אין בעיה, לא אוכלים טרפות, אוכלים כשר. התחילו לאכול כשר, התחיל לשמור שבת, התחיל זה. לכאורה היינו אומרים, מה עשה הסבא הזה, נהרג סתם? אתם יודעים מי זה האיש הזה היום? מי זה האיש הזה? זה שסיפרתי לכם עכשיו עליו, אתם יודעים מי זה? הרב וליס, זה שהרקים את כל ארגון ערכים. שמעתם? זה יצא מהסבא הזה.